חברת מכבי חיפה TV בשיתוף האתר חיפה חיפה. שבוע לא פשוט עבר מועדון הכדורגל מכבי חיפה, שהתחיל עם חיוך ותקווה ליציאה לדרך חדשה לאחר הניצחון המבטיח 4-1 על מכבי פתח תקווה. המשיך בהפסד לא משקף ומאכזב ברומניה במסגרת הליגה האירופית לסטיארה בוקרשט בתוצאה 4-2, ומסתיים בתיקו ביתי מאכזב נגד בני יהודה. מיד נהיה כאן עם התקצירים והתגובות, אבל לפני זה אנחנו רוצים לפנק אתכם בפרס שווה מתנת חנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. על המסך מופיעה עכשיו תמונה של שחקן עבר במכבי חיפה, אפילו קפטן במכבי חיפה, ורמז קטן ממני אליכם, מדובר על שנות ה-80. מזהים מי בתמונה? מיד אחרי שתסיימו לצפות במהדורה שלנו, כנסו לדף הפייסבוק הרשמי של מכבי חיפה וכתבו לנו מי הוא לדעתכם השחקן שבתמונה. אחד מכם יזכה במטריה של מכבי חיפה שתשמור עליכם יבשים בזמן משחקי החורף בקריית אליעזר. עוד ממוצרי החורף של מכבי חיפה תוכלו למצוא בחנות המועדון בגרנד קניון בקומה הראשונה. בראשון אירחה מכבי חיפה את בני יהודה תל אביב במסגרת המחזור ה-11 בליגת ווינר. בדקה השמינית התקפה נהדרת של מכבי חיפה. חילופי מסירות בין ימפולסקי ועזריאל בתוך הרחבה הסתיימו בניסיון לא מוצלח כל כך של הקשר, שבעט חלש לידיים של האנוגבה. בדקה ה-17 בלי ימפולסקי הרים כדור חופשי לתוך הרחבה, סטארי פלח נגח וחבש. לצערם של הירוקים, לירן וקסברגר שרק לביטול השער בטענה כי לא נתן הוראה לימפולסקי לשחרר את הכדור. בדקה ה-31 מכבי חיפה עולה ליתרון 1-0. מבצע אישי נהדר של חן עזריאל שקיבל כדור בצד ימין של הרחבה, חתך לאמצע וברגל ימין הוציא בעיטה שנעצרה רק ברשת של בני יהודה. 1-0 בקריית אליעזר בדקה ה-31 ומכבי חיפה ראויה לשער היתרון הזה הראשון של עזריאל. 8 דקות מאוחר יותר, מסירה נהדרת של עזריאל לימפולסקי כמעט ונתנה לירוקים שער נוסף. אך ימפולסקי בעט מהאוויר ופספס את המסגרת. מחצית שנייה, דקה 48, פריצה טובה של עזריאל לאמצע, הסתיימה בכדור בין שניים להמשה של 3 מטרים, בעט על האנוגבה. על הכדור החוזר היה יניב קטן ששוב נתקל ביכולת טובה של השוער. דקה 54, קשרנוב בהצלה יפה. פדרו גלוון נשאר לבד מול השוער הסרבי ובעט טוב, אבל שרנוב הדף. גם את הניסיון השני של גלוון השוער לקח בצורה יפה מאוד. בדקה 82 בני יהודה משווה. 1-1 מקרן רגילה של גלוון שהלכה לכיוון הרחבה, בוליאק שהיה טוב עד עכשיו ניסה להרחיב. איכשהו הכדור נכנס לשער. שער עצמי של הבלם הקרואטי. וזה שער עצמי של בוליאק. הנה בא שוויון, גלוון הימר גם בכדורי הקרן הקודמים על הכדורים המסובבים האלה לפינה הקרובה. 1-1 זו גם תוצאת הסיום לאחר 90 דקות של כדורגל. אלישע לוי ויניב קטן סיכמו את המשחק. תוצאה רעה מבחינתנו, איבדנו באמת נקודות חשובות. אני חושב שבחצי הראשון באמת משחק היה בשליטה שלנו, טובים, הגענו לרחום, עשינו גול, ובחצי השני מאוד פשוט בעולם שלנו משחק כך, לאט לאט בני יהודה התחילו לשלוח יותר שחקנים, התחילו מאוד עם מצבים נוחים, ולצערנו שוב ספרנו קצת נוח, חבל, אבל בגדול כל משחק כמעט אנחנו סופגים, בהתקפה אנחנו עושים שערים. הפסדנו את המשחק, כאילו לא הפסדנו, אבל איבדנו את הנקודות מאוד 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 חשובות לנו. עד דקה 60 בערך שחקנו כדורגל לא רע בכלל, הגענו למצבים, היה לנו משחק לא רע, בני יהודה כמעט ולא הגיע לשער. אני חושב שבחצי שעה האחרונה היה לנו משחק הרבה פחות טוב, פתאום המשחק לשחק, עשינו את הדברים הפוך, דבר שלא צריך לקרוא. הגענו למצבים שהיינו צריכים להכריע את המשחק, לא עשינו את זה, אנחנו יוצאים מאוכזבים מאוד היום. רגע יש תקופות שדברים לא הולכים חלק, זה לא פשוט, זה לא קל. אנחנו עדיין למצב, אנחנו לא משחקים מספיק טוב כרגע. אני חושב שאנחנו צריכים לראות בהרבה יותר טוב. נמצא כמו שלנו בסדר שחקנים כמו שלנו.
שהאכזבה מבחינתנו. עד כאן מהדורת מכבי חיפה TV להפעם, ואנחנו מזכירים לכם שהשבוע לא יתקיים מחזור ליגה בשל משחקי ההצלבה של הנבחרת. ביום חמישי, בשעה 10:30 בבוקר, תערוך מכבי חיפה משחק אימון בכפר גלים מול בני לוד. שיהיה בהצלחה, ואל תשכחו שמחלקת הנוער שלנו התחדשה בדף פייסבוק חדש. מי שעוד לא עשה לייק, זה הזמן. ניפגש במהדורה הבאה, ביי ביי.